והלכתי לחנות לבדוק אם יש רחסנים בצבעים מתאימים ובאורכים. לצערי האורך המתאים לא היה, רק 60 סנטימטר, אבל לא נורא. אנחנו נקצר אותו ואתם תראו איך אני עושה את זה. איך מקצרים רחסן נכון. כרגע תפרתי את הרחסן. אתם יכולים לראות את הרחסן תפור, הוא עדיין ארוך. חשוב לציין שבשלב הזה עדיין לא גוזרים שום דבר, רק תפירה וגיוץ. פה יש חור קטן שהוא כתוצאה מהתקלה, אני הולכת לתפור אותו ידני, ויש לי חוט קצר מתאים. ועכשיו זה השלב הבא, חיבור של הבטנה. הבטנה פתוחה, אתם יכולים לראות שהיא פרומה. כן. גם חיבור בין העליון לבטנה, יש פרימה. במקום הזה אנחנו נחזק את הרחסן ונעשה את זה דרך החור. זה המקום המקורי, שבעצם זה נעשה דרך החור הזה. אני הולכת לפתוח אותו, ודרך החור הזה אני אסגור אותו עברו. כי לצערי אין לי דרך אחרת, חוץ מתפירה ידנית. עכשיו אני רוצה קצת להסביר על השלבים של התפירה של הבטנה. כרגע אני מחברת בין הבטנה לעליון, וסוגרת תוך כדי גם את הרחסן פה. הוא מתחבר בין שתי השכבות של העליון והבטנה. הנה אתם יכולים לראות פה, חיברתי סיכות. זה החלק העליון. כרגע אנחנו נמצאים בפנים בתוך האוברול. פה יש גומי, בצד אחד זה היה ככה במקור, וזה חיבור. פה יעבור התפר. עכשיו שחזרתי את התפר השכבה בשני הצדדים, כמו שאתם יכולים לראות, ובשלב הזה אני יכולה לסגור ולגזור את הזנבות של הרחסן שאני לא צריכה, כי הוא כבר לא יברח לשום מקום. אז שימו לב במיוחד שאתם תופרים, המנעול נמצא למטה, ולמעשה אין לכם דרך אחרת, כי אתם תופרים את שתי הצדדים. אז להחזיק את הרחסן פתוח, כן? לבדוק שהכל תפור טוב טוב, ורק אחרי זה לגזור את הרחסן. פרמתי פה פתח, שלמעשה הוא היה מקורי, ככה גם תפרו את זה לפני, כדי להגיע לכאן. זה השלב הבא שאני הולכת לתפור. כן, אני צריכה לתפור שני הצדדים של הבטנה, צד אחד וצד שני, ועושים את זה דרך הפתח. עכשיו תראו איך אני עושה את זה. כדי שאני אוכל לתפור את הצדדים, אני אמורה להפוך אותם דרך הפתח שפרמתי, בצורה כזאת. וזהו, ולתפור. אנחנו נתפור בחצי רגל. אני תופרת ואני מראה לכם את התוצאה. כדי לתפור את הצדדים, אני פשוט הופכת את זה דרך הפתח שפרמתי. כרגע תפרתי צד אחד של החיבור בין הבטנה לעליון.
אני רוצה להפוך את זה. זה מתהפך בדיוק באותה צורה שעשינו מקודם. אפשר לראות את זה תפור. אני רק צריכה להוציא את הפינה. אפשר לעשות את זה עם היד אחת. תפרתי את שני הצדדים, החזרתי בחזרה את הבטנה. כרגע זה סגור. אפשר לראות שהמנעול מגיע עד הסוף. והכל טוב. כמו שזה היה לפני. ועכשיו ניתן לסגור את הפתח שדרכו עשינו את התפרים. הנה הפתח, כמו שאתם רואים הוא קופל ישר עם תוספת איפשהו פנימה, ובדיוק ככה אנחנו נחזיר אותו בחזרה. נקפל ביחד את שני התוספות. שתי התוספות יהיו מקופלות פנימה, ונתפור.